פרק ג' ויהורם בן אחאב מלך על ישראל בשומרון בשנת 18 להושפט מלך יהודה, וימלוך 12 שנה, ויעשה הרע בעיני אדוני, רק לא כאביו וכאמו, ויסר את מצבת הבעל אשר עשה אביו. רק בחטאות ירבעם בן נבט, אשר החטא את ישראל, דבק לא שר ממנה. ומשע מלך מואב היה נוקד, והשיב למלך ישראל 100,000 כרים ומאה אלף אלים צמר. ויהי כמות אחאב, ויפשע מלך מואב במלך ישראל. ויצא המלך יהורם ביום ההוא משומרון, ויפקוד את כל ישראל, וילך וישלח אל יהושפט מלך יהודה לאמור, מלך מואב פשע בי, התלך איתי אל מואב למלחמה, ויאמר אעלה, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך. ויאמר, איזה הדרך נעלה? ויאמר, דרך מדבר אדום. וילך מלך ישראל ומלך יהודה ומלך אדום, ויסובו דרך שבעת ימים, ולא היה מים למחנה ולבהמה אשר ברגליהם. ויאמר מלך ישראל, כי קרא אדוני לשלושת המלכים האלה לתת אותם ביד מואב. ויאמר יהושפט, האין פה נביא לאדוני ונדרשה את אדוני מאותו? ויען אחד מעבדי מלך ישראל ויאמר, פה אלישע בן שפט, אשר יצק מים על ידי אליהו. ויאמר יהושפט, יש אותו דבר אדוני, וירדו אליו מלך ישראל והושפט ומלך אדום. ויאמר אלישע אל מלך ישראל, מה לי ולך? לך אל נביאי אביך ואל נביאי אמך. ויאמר לו מלך ישראל, אל, כי קרא אדוני לשלושת המלכים האלה לתת אותם ביד מואב. ויאמר אלישע, חי אדוני צבאות אשר עמדתי לפניו, כי לולא פני יהושפט מלך יהודה אני נושא, אם אביט אליך ואם אראך. ועתה קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן, ותהי עליו יד אדוני. ויאמר, כה אמר אדוני, עשו הנחל הזה גבים גבים, כי כה אמר אדוני, לא תראו רוח ולא תראו גשם, והנחל ההוא ימלא מים, ושתיתם אתם ומקניכם ובהמתכם. ונקל זאת בעיני אדוני, ונתן את מואב בידכם, והקיתם כל עיר מבצר, וכל עיר מבחור, וכל עץ טוב תפילו, וכל מעייני מים תסתומו, וכל החלקה הטובה תכאיבו באבנים. ויהי בבוקר כעלות המנחה, והנה מים באים מדרך אדום, ותמלא הארץ את המים, וכל מואב שמעו, כי עלו המלכים להילחם בם, ויצעקו מכל חוגר חגורה ומעלה, ויעמדו על הגבול. וישכימו בבוקר, והשמש זרחה על המים, ויראו מואב מנגד את המים אדומים כדם. ויאמרו דם זה, הו חורב נחרבו המלכים, ויקו איש את רעהו, ועתה לשלל מואב. ויבואו אל מחנה ישראל,
ויקומו ישראל, ויקו את מואב, וינוסו מפניהם, ויקו והכות את מואב. והערים יהרוסו, וכל חלקה טובה ישליכו איש אבנו ומילאוה, וכל מעיין מים יסתומו, וכל עץ טוב יפילו, עד השאיר אבניה בקיר חרסת, ויסובו הקלעים ויקוה. וירא מלך מואב כי חזק ממנו המלחמה, ויקח אותו 700 איש שולף חרב, להבקיע אל מלך אדום, ולא יכולו. ויקח את בנו הבכור אשר ימלוך תחתיו, ויעלהו עולה על החומה, ויהי קצף גדול על ישראל, ויסעו מעליו, וישובו לארץ.